בעוד סרטון, או נמאסים. לרגע היינו ביחד עם פוסטרים, לא יצוק לי בסרטון. היינו שלנו רגע עם פוסטרים, עשינו פרומין מטורף. עם פוסטר הצביע לאסיף. נכון, איזה נוב, זה הפוסטר הכי גרוע בעולם. לא יודע, 13 אנשים יחרה. בסדנו. איזה מציק אתה. למה? לא יודע, למה התחלת? לא יכול אבל לראות. חברים, אז אנחנו לא יודעים. ואני ברשום קורמת. חברים, ועכשיו אני לא יודע עכשיו אם זה אסיף או לא, ואסיף לא יודע אם זה אני לא. נכון? נראה לי שוורוד רוצה לעשות סקן, חברים. נראה לי שוורוד רוצה לעשות סקן. לא, יש לי בנביגיישן. מה? קורל נכנס לבנט! קורל נכנס לבנט! כמה אינג'ינירים יש? אני לא בדקתי. לא יודע. אסיף, אני גם פה, אני עושה את המשימה של החוטים. בזז, בזז, בזז. לא איזה. איך נכנס לבנט? אני אינג'יניר. גופה. אוקיי. נראה זה היה ליד הנביגיישן, אני חושב. דאבל! רגע, דאבל? מה? אני הייתי עם כחול. אוקיי. שילץ? לא חושב שזה היה בשילץ. מה זאת אומרת לא חושב שזה היה בשילץ? כי אני ראיתי לאן הייתי מכוון והייתי קרוב וזה נראה לי היה בנביגיישן. הנה גם הוא אומר זה שילץ. איך טוב יודע שזה בשילץ? סיב זה סאס. איך טוב יודע? רגע אחד. תקשיב, אני הייתי עם רונלדו. מי זה רונלדו? הייתי עם הצהוב בסטורג', עשינו את הוויירס, אוקיי. ואחרי זה הוא הלך לשילדס. הוא לא בא איתי לאלקטריקל. אני מצביעה על הצהוב. תרשום מה זה עושה. Yellow is... מה זה? איזה נובים! טוב. למה? אבל? יכול להיות שזה בבננה? לא, זה לא יהיה עם... הנה, אתה רואה, שמה לי פמנטים תמיד, למה? וואו, איך שאתה זרמת איתי כל כך, היה מטורף. מה זה? שנייה... שים, אני חושב שסגול רוצה לעשות סקן. סיב, אני הולך עם סגול. הוא רודף אחריי! תראה! סיב, איפה אתה? עוזבתי. די. תקשיב, סיין הרגע עשה בין תמונה עיניים. סיין? כן. אני תקוע באדמין. מי עוד איתך באדמין? שני אנשים במדביי, אחד במדביי. אחד בקפיטריה, שתי אנשים במדביי. מה, קורא נכנס לבנט, what the fuck? חכה, אני... איפה? where? סיב, תכתוב שוב שאלו סס. מדביי. ידעתי! ראיתי הרגע מישהו נכנס למדביי. אני חושב שצהוב הרגע נכנס למדביי, מה זה? איך טוב את זה הכל? סיין. לא, למה סיין? טוב, זיו, טוב. הוא אמר שזה במדביי, איך הוא יודע? למה? למה אני? You vented. מי? אתה לא עונה. נו. אני לא יכול לענות. הייתי רוצה איתם, הם עושים המון גס, תודה. אסיף תצביע טוב. אסיף, יודע מה זה? אסיף, אז בוא נצביע לה ואז לא, תקשיב. אז לא, אמרתי לה, תצביעו לה. זאתי סיין עקבה אחריי למדביי, ואז אני ברחתי משם לאדמין, ואז תקעו אותי באדמין. איזה גרועים, אני רציתי להצביע לה. תצביע על סיין. שתיים, תצביעו לך. כן. מי? כי אני מאשים את סיין, עבודה וסיין. אני לא חושב שאתה סתם מאשים... למה זה יהיה ברודה וסיין? למה זה יהיה שתיהם? זה אחד מהם בטוח. היא מגנת על סיין. אבל לא בטוח שזה סיין. אומייגאד, מי הבן זונה של סיין? אני חושב שזה באמת סיין. היא לא זזה כשהיה את הלייטס.
סיף, אולי נצביע, לא, אני לא חושב אולי שכדאי. אפילו אתה. אני אומר להצביע עליי, הגרוע! מאיפה לי? סיין. למי הם מצביעים? סיין isn't edge. סיין followed me to למי להצביע, סיף? with event. די, מספימים. אסיף אומרת שזה בלו. אולי נצביע, אסיף, למי להצביע? הצבעתי לבלו. אמרו להצביע לבלו. זאתי? אבל אסיף, מקווה. או, אז תקליר. הופה. התקליר. למה הצבעת על כחול? כי 3 הצביעו לו. 3. אני לא לוקח את זה. אני לא לוקח. 3 הצביעו לו. הוורודה אמרה להצביע לו. אני לא לוקח את זה. הוורודה פאקינג אמרה להצביע לו. וזה בדיוק למה היא הרגע יצאה מהמשחק. מה, התנתקה? די, מפרימים! נו מה, חובל לי בלייץ הטמבל הזה. מה? למה? איזה חרא אתה? איזה טיפש אתה. שילב. לא, אתם באמת גרועים. נו. מי? יש לי סקאן, אתה יודע. להראות לך? תוד. רגע. ורוד לא יצא. אז זה כן. אני חושבת שזה אתה. פלומי! אתה הצבעת על כחול. אתה האמנת... יש לי סקאן! אתם כאלה גרועים. אימא'לה, איזה גרועים אתם. אימא'לה, למה הצבעת על כחול? אני? עשיתי סקיפ. אימא'לה. למה שלא תצביע על התכלת? אני אומרת לך שנתיים להצביע בוא על איתי, התכלת. בוא. איזה גרוע אתה, בוא. אתה כאילו לא רוצה לבוא? אוקיי, אני אבוא. לא, אתה תבוא? כן, אני שם. רגע, שנייה. למה נעלו פה? לא, די, תנו לי זמן! היי. כן, אומרים לכם. בגרים. איזה צומבל אתה! אמרתי לכם, לא, מי? לא. למה אתם... לא, זה לא בלו. אני אומר שזאת... מה הצבעת עליו? זאת פינק. בטוח. פינק. כן, אני חושבת שאתה בפינק. אני אמרתי רגע זאתי, שתדע. כן, כדי לעשות לעצמך קליר. לי? לא, אני. אוקיי, עכשיו, איך כחול ידע את זה? שמה? שזה פינק. לא יודע. הוא אמר, it's my aura. אז הוא. הוא אמר שזה האורה שלו. אוקיי, צהובתי כן? די, אני תקוע בסטורג'. אני פאקינג תקוע בסטורג'. אוקיי. פאק, אני לא יכולה ללכת לאפר אנג'ין. למה? אני תקוע בריאקטור. הופה. סיף, בוא תראה שיש לי סקאן. באמת? לא, מי? לא, בואו אחרי. סופיטריה! לא יודע מה קורה. לא טוב. יש לי סקאן. למה הם לא באים איתי? בואו. זה או קורל או אתה. אז תבואו אחריי. איזה מטומטם. יכול להיות שקורל עושה לנו פליי ענקי, אבל אני לא חושב, הוא לבל 41. אף אחד לא הגן עליו. למי הצבעת? עליך. איזה גרוע אתה. קורל. It's
קצת תהיה גרועים! אלא אם כן... אם הייתי עכשיו מצביע צהוב, אז הייתי אם מצליח. זה לא אתה, זה קורן. הופה, ידעתי. זה היה כל כך קל. למה? אתה בסוף החלטת להצביע על הוורוד, ממש בסוף. ואתה לא, אמרת לעצמך, לא, רעיון טוב לא להצביע על התכלת, אפילו שזה יעשה אותי סס לגמרי. כי מה? לא רוצה תפסיד, לא רוצה שירד לנו עם פוסטר. למה אתה החלטת בשנייה האחרונה להצביע על הוורוד? כאילו, זה היה סופר סס. אתה סס, יא חרא. איך אני הייתי סס? לא הייתי סס אפילו טיפה אחרי שאני אהבתי את הזה. לא, לפיף, ניצחתי. אתה לא ניצחת. אני אומר בצחוק, יא חרא. זה היה כל כך קל. שתוק יא אמורוס. אתה לא היית אימפוסטר טוב, להיות רציני. בסדר, שיחקתי לא טוב, אבל לפעמים משחק טוב. שים רדי, ותשים עם פוסטר אחד. לא, זה לא יהיה כיף. די, אסיף, למה? זה יהיה קל מדי. זה לא, אתם תפסידו. אז תעשה... תעשה לעוד אנשים. סטודנטן תעשה 2 פוסטרים פשוט. הנה, 2 פוסטר, אסיף, תעשה 2 פוסטר. לא. 2 פוסטרים, 7 אנשים לא פייר. כשיש 6 אנשים, אנחנו קוקט, אז לא. הנה, עכשיו, 2. למה אתה קוקט 2 פוסטרים? 3. או כן. יהיה. 13 לא יעשו. יש לי פה סקין מאוד טוב, שתדע. חברים, תכתבו בתגובות למי פה את הסקין הכי טוב. מיהו, לגבי היתי המגעיל הזה, יחסה. איזה פוסטרים יהב? למה שאני לא אסתכל? ככה זה יהיה אני. חבר'ה, ראיתם איזה גרוע הוא היה? אני? כן, אתה. סיף. אתה יודע שיש סייב שיפטר? יש. כן, יש. אסיף. 2 התנתקו, תראה. ראיתי את זה קורה. אסיף, בוא אחריי. למה הוא עשה את זה? למה? אסיף, בוא אחריי, אסיף תסכן. סיף! מה? תסכן. מי זה 7? וואי קורה. למה קורה? לא. פייק תדמין. הוא לא עשה סווייפ. לא, זה לא יהיה קורה, אסיף, גם אני פעם עשיתי. אני עושה סקיפ. אני הצבעתי לך. מה קיל? למה שתעשה? פלסטיניה! מגיע לו למות. למי? לפלסטיניה. מי זה? פלסטיניה! איפה הוא? כתום! מגיע לו למות. איזה כתום? שמת! זה אתה. כתבת אותו. איזה קרומים, לא משתף אותו. מה? אם זה הוא, זה אתה. אם זה הוא, זה אתה. זה לא הוא. אז זה לא אתה. סטיב ליסקן, בוא אחריי, בוא. כן, אוקיי. אני לא רוצה שכולם יראו שיש לי, אבל... אוקיי. רגע, שנייה, תן לסיים. עכשיו ירצחו אותי, אסיף, אתה יכול לבוא איתי? אתה יכול להיות השומר ראש שלי? אוקיי. ירצחו אותי. אני אהיה פה. לא, אסיף, השומר ראש שלי יהיה השחור. אשכרה? אוי, לא, זה סגול, אסיף. זה סגול. אני אהיה פה כל הבינתיים. מישהו מת. זה טכנית עושה אותי קליר. פרפול. סל. אני לא חושב שזה אתה. עשיתי סקאלי, גרוע. כן, זה לא אתה. למה אני אמרתי את זה? שכחתי ש... אוקיי. אתה מצביע עליו? רגע, לא. כן. זה לא אתה ולא אל. אני מצביע על הסגול. You kicked 7? אף אחד לא עשה קיק ל7. רגע, נכון.
אני סגול? כן. איזה לא, לא סגור. גרוע. מישהו הקיד את זה. איזה גרוע. מישהו הקיד את 7. היי, נראה לי מקלל אותי. למה? תום מצביע לי. תום. הוא הצביע לעצמו, סגול. הסגול הצביע לעצמו. גרוע. דו. אומייגאד. איזה שקרן. מה שקרן? אני חשתי, מה? יש לי באור 2. אני אלך עם גרין, נוסיף. כן, בוא. אל. אוי. סיף, בוא איתי ביחד. כי אני רוצה שיגינו עליי, כי כולם רודפים אחריי. רוז! אוקיי. רוז! לא שיפטר? לא, היא רצחה ואז נכנסה לבנט. בוא. אם אומרת זה אני. אם זה לא היית אתה. אני עשיתי עסקה, אני חרא. הנה, אתה רואה? גם הוא אומר זה רוז. רוז, אתה רואה? למה הוא אומר שזה הוא? למה הוא מאשים את עצמו? רוז. איזה מציק אתה שכל... יש לי הרגשה שזה אתה. למה אתה חושב שזה אני? We are gonna lose. לא, רצחו את חבר שלי. די! מה? זה לא אתה? לא. אז למה אני לא יכולה להסתכל אצלך? אז למה אני לא יכולה להסתכל אצלך? אתה לא מסתכל אצלי. בוא נעיף את... אתה לא אגש לך. אתה תדע שאני קרוב. למה שתעיפו אותו? לא! לא, איפה. למה אני... אוקיי. זה עכשיו, זה כל כך אתה. למה אתה חושב שזה אני? ולמה לא אהבתם את רוב? זה גרועים מסריחים. לא יודע. זה אתה בת. אומייגאד. סיט, דפוק אתה, די, סיף, די לעשות לייטס. למה אתה חושב שזה אני כל כך? למה אתה חושב שזה אני? לא אתה. רוז! או. למה שהיא מתקשרת אז אני צריך לעצור את הסרטון.